תודה רבה, זה היה הרצאה מאלפת. תודה. למרות שאני סיימתי את הילודה לפני אי אלו שנים, ועדיין זה היה ממש מרתק בעיניי, אני באמת מודה, וזה היה מאלף גם בתור מי שעברה את הנושא לפני הרבה שנים, זה באמת יחזיר אותי אחורה, וזה באמת היה ממש ממש מרתק. תודה. נעבור אל, ברשותך, לכמה שאלות, אני מניחה שחלק מדברים כבר ענו, ואני כאילו לא ממש בטוחה שלא פספסתי במהלך, הנושא הזה של סטרואידים, וזה עלה המון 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 פעמים, וענית כבר עליו, אבל עדיין... כן, אני חייבת לומר שאני לא רופאה גניקולוגית, ולכן לגניקולוגים יש המון טריקים. גם להגביר את ההפריה, וגם, עכשיו, אז יכול להיות שהם משתמשים בפרדניזון, ב-IVF או כאלה דברים, אבל מבחינתנו זה לא מגובה בספרות, זאת אומרת, אנחנו מהצד הזה, יכול להיות שהם מקבלים, נותנים פרדניזון ודברים אחרים, בגלל השיקולים שלהם. אז והרבה פעמים גם, אני חייבת לומר שאני מבינה אותם, הם עושים better safe than sorry. זאת אומרת, אם לא צריך קלקסן, כאילו לפי ההנחיות שלנו, הם אומרים, טוב, תקחי קלקסן. עכשיו, אני לא פה שופטת, אבל הרבה פעמים יהיה לכאן ולכאן, אבל אני אומרת שמבחינת הריון, עדיף להקשיב לנו, אבל אם הרופא המטפל רוצה להוסיף תרופה, אז בהחלט הייתי הולכת איתו, אוקיי? זה מה שאני אומרת. עכשיו, יש פה שאלה על FMF, אני חייבת לומר. בדיוק, על דלקת באשך משהו. כן, לא יודעת אם דלקת באשך או FMF, אבל ראיתי שזה עלה. FMF בגדול, אם הוא מטופל בכל חיצין, אז לפעמים כן יכולה להיות ירידה קלה בתאי הזרע. אני לא מוכרית לפוריות הגבר, אבל אני יודעת שלפעמים עושים הפסקה קלה של הקולחיצין לחודש, חודשיים, אני מקווה שזה לא יחמיר, שזה לא יחמיר התקפים של FMF, ואז בודקים שוב את תאי הזרע. הייתה שאלה, מתי הזמן הטוב ביותר להיכנס להיריון לאחר התקף האחרון בלופוס? חצי שנה עם המחלה מאוזנת. תלוי גם איזה התקף. אם זה היה נפריטיס, אז עדיף שנה, אם זה היה משהו שמערב לב, לא קשור תפליט פריקרדיאלי או אירוע מוחי, אז זה חצי שנה. לדעתי ענית על זה, אבל האם כדאי להמשיך טיפול חודשי בבן ליסה בזמן הריון? לא, אסור. אוקיי. שאלה ששאלו ממש בהתחלה, עוד בהרצאה הראשונה, על מיוזיטיס? מיוזיטיס. אותו דבר, יש לנו בעיה עם מיוזיטיס, כי אנחנו יכולים לתת IVIG, אימורן ופרדניזון. אפשר לתת גם תקרולימוס, שזה פרוגרף, ובעצם זה מה שאפשר. שאלו אותי פה על הילאריס ועל כנרת, ואסור בהיריון בינתיים. אוקיי. כן. זה כבר עונה לי על השאלות הבאות. הייתה איזו שאלה, ששתי שאלות שם ביחד, האם מחלה אוטואימונית יכולה להשפיע על התפתחות של מחלת נפש, והייתה גם שאלה מקבילה, למרות שזה לא מחלה גנטית שאת אומרת, וגם היה, האם יש עלייה באוטיזם, אם למישהו היה התקף בזה? לא ולא. לא ולא, מעולה, לא ולא זה טוב. יוד במקום יוטרקס? לא, אין חפיפה בין השניים. לא, יוטרקס ואלטרוקסין בהיריון. אוקיי. משהו קצת כללי, כאילו איך העמדה של ישראל לעומת מה שקורה בעולם? כאילו, אנחנו מתוכנים, תראו, יש שני guidelines, אוקיי? מה זה כוונה? יש שני איגודים גדולים, אחד נקרא יולר, שזה איגוד אירופאי, ויש איגוד שנקרא ACR, זה נקרא American College of Rheumatology. עכשיו, בדרך כלל האנשים, שתי האיגודים האלה משתפים פעולה, וכל שנה אתם יכולים להיכנס לאתר שלהם, הם מפרסמים המלצות בקשר לכל מיני מחלות, כן? אחת לבערך 5-6 שנים למחלה מסוימת, זאת אומרת, ברומטואידיטיס
הופיע ב-2019, עוד לא הופיע מאז. ובדרך כלל בדברים גדולים משתפים פעולה, אבל לכל אחד יש להם גיידלנסים עם קצת שינויים. זה הספרות המקובלת בכל העולם. זאת אומרת, אני ראיתי שיש בשאלות, שאלות מרוסיה וכו', אבל בגדול אנחנו מסוכנים עם האיגודים האלה, וזה בהתאם לספרות העולמית, אוקיי? האם יש סטטיסטיקה על השפעה של תת פעילות תתריס, בלתי תתריס והפלות בשליש הראשון? כן, יש, אם יש תת פעילות תריסית, אבל בינונית, לא קלה, לפעמים גם קלה, אבל נגיד TSH מעל 10 ו-FT4, FT3 נמוכים, אז יכול להיות קשר להפלות. רגע, מה לגבי סקלרודרמה והיריון, אם הריון יכול להחמיר את המחלה? אם אין מעורבות ריאתית. בגדול אין עדויות, סקלרודרמה זה באמת מחלה שהיא יכולה לסכן את האם, יכולה להתפתח מחלה ריאתית אם נכנסים להיריון, ויכול להתפתח גם יתר לחץ דם, סליחה, מה שנקרא משבר כלייתי, אבל עם מעקב זה אפשרי, אני לא יודעת מה המצב של השואלת, אבל אם זה סקלרודרמה קלה, אם בלי מעורבות ריאות ולב, זה אפשרי. הייתי מעדיפה שהסקלרודרמה תהיה מה שנקרא בשלה, לפחות 4 שנים, 5 שנים, כדי ש... כי אז היא קצת הפעילות שלה דועכת. כן, רגע זה רץ לי בזה. ה-NMO לא משפיע על פוריות, זה שאלו. כן, כן, נכון, פשוט השאלות רצות בבת אחת מהר מהר, אז אני לא מספיקה לרדוף אחריהם, רגע שנייה. את זה ראינו, שנייה, פשוטך עוד רגע. מה עם השאלות מהדף רישום? כן, אני גם עוברת בין... שאלתי גם חלק משם. הנה, אתם רואים השאלות שלכם פה? בואו נראה. האם הנשאות גבולית של גן אנה, זה לא גן, זה אנה, יכול לגרום להפלות? האם התשובה היא לא, אלא אם כן יש אפלה, אוקיי? ויש אנה ב-20% כמעט מהאוכלוסייה, תלוי איזו אוכלוסייה, ולכן אין לזה משמעות אם אין מחלה. בסדר? קשר בין מחלת הצליאק לבין קושי בקליטה בהיריון, שוב, אם מחלת הצליאק לא מאוזנת, אז יש בעיה בקליטה בהיריון, אם היא מאוזנת, אז לא אמורה להיות בעיה. שוב, שאלו אותי על אנה טיטר של 1-320, איך אם יכול להפריע לקלוטת העובר, שוב, אם אין נגדנים, התשובה היא לא. אם אין מחלה. מה הקשר בין הפלות חוזרות ל-FMF? אם היו המון המון התקפים של FMF, FMF יכול לגרום להידבקויות בבטן, אבל זה כבר צד גניקולוגי, אחרי שעושים צילום רחם וכו', ואם הכל תקין, אז זה לא אמור לעשות שום בעיה. דווקא יש לי עכשיו חולת FMF שילדה. הפלות חוזרות בלופוס יכולות לקרות גם בשלבים מתקדמים, בייחוד אם יש אפלה, כן. אבל אנחנו נותנים קלקסן, אספירין ופלקוויניל כדי למנוע את זה. עוד שאלות? דיברו משהו על אם מאשרים IVF במחלות אוטואימוניות? אם יש מקרים שמאשרים, לא IVF, פונדקאות ודברים כאלה? יש מקרים, רגע, קודם כל אני אענה, יש פה מישהו ששואלת האם לופוס עם מס וכו' יכולה להשפיע על רזרבה של חלתית מוקדמת, יכול להיות בגלל, קודם כל מחלה קשה, זה יכולה לגרום לקשר של חלתי, בדרך כלל זה מתאושש, ועוד משהו זה הטיפול שהיא קיבלה יכול לגרום לרזרבה שחלתית נמוכה. אוקיי, שאלתי שאלות ספציפיות. מה שאלת השאלה האחרונה? על האם מאפשרים במקרים מסוימים פונדקאות? אני לא יודעת ספציפית, אבל יש מקרים שבהחלט אסור להיכנס להיריון, בעיקר מחלות ריאה ולב,
ואני חושבת שכל מקרה לגופו, אבל אני שמעתי מקרה אחד שאישרו, אבל זה היה באמת מחלה מאוד קשה. ובאותם, ובמקרים מסוימים גם עושים לה, כשעושים טיפולים, אז עושים לעוברים בדיקות גנטיות? לא, אין צורך, שוב, כמו שאמרתי. את אחת השאלות פשוט שהייתה כמו שאמרתי, המחלה האוטואימונית היא מתפתחת עם השנים, בדרך כלל ילדים חוץ מהנוגדן הזה, אז שעושה לופוס כזה שהוא גם חולף, אז אין מחלות אוטואימוניות בילדים. הייתה שאלה משהו על ה-IVG, כאילו מישהו שאל, רגע, זו שאלה שגם רצה, אחת מהשעות האחרונות תסתכלי רגע. IVIG אפשר בהיריון. מישהו שאל על ספט, אני אפשר, הסלספט פשוט אסור בהיריון, מותר לקחת אותו ביום-יום. מפטרה כעיקרון מתשתדלים לא לתת בהיריון, זה מוריד מאוד את החיסוניות של הילד. כן. אופרה, מכן הפריון, את רוצה לשאול גם איזושהי שאלה? את רוצה לעלות פה עם איזושהי אמירה? מוזמנת לפתוח את המיקרופון גם להצטרף אלינו? שלום. קודם כל, תודה רבה, דוקטור שיבר, על ההרצאה המאלפת שלך. זה דבר ראשון, וכמובן לפרופסור קרפ על ההרצאה שלו. אני והטכנולוגיה, רגע. בסדר. מהניסיון שלי האישי, הבעיה בהיריון הייתה ידועה, אחר כך רק הייתה הבעיה, הקשר בין הרופאים, בין רופאי הפוריות לבין רופאי המפרקים, כדי באמת לקבל החלטה, האם ללכת לניתוח קיסרי, או ללכת ללידה וגינלית נרתיקית רגילה. אבל זה כבר היה מזמן. היום אני חושבת שמדברים קצת יותר. השאלה העיקרית היא באמת שהחולים יבינו שצריך לתכנן. ואת הדבר הזה את הדגשת באופן מאוד מאוד ברור, ואני חושבת שכל מי ששומע אותנו צריך להבין. טיפולי פוריות, במיוחד אצל חולים אוטואימוניים, צריך לתכנן. אין דרך אחרת להגיד את זה. יש לנו ילדים חולי דלקת מפרקים. אני לא בטוחה אם זה לא נכנס לקטגוריה, אבל יש ילדים חולים. אבל, וגם צריך, איך אומרים, ללמד אותם מה תעשו כשתהיו גדולים. בגדול, מאוד רצוי לתכנן, מאוד רצוי להגיע לטיפולי פוריות כשנמצאים ברמיסיה, ומי שיש לו איזושהי בעיה, עמותת חן לרשותכם, עמותת חן לפריון, עמותת ענבר לרשותכם, תדברו, תשאלו, תתייעצו, אנחנו פה בשבילכם, בשביל זה אנחנו קיימים, שתי העמותות האלה, וההרצאת שיתוף הפעולה הזה באה מפני שאני כבר די הרבה שנים הרגשתי שמחלה, מטופלי פוריון הם לא חולים, הם אנשים עם איזה תסמונת. אנשים שיש להם בעיות אוטואימוניות, זה אנשים עם עוד תסמונת. אחת כרונית לזמן קצוב נקרא לזה ככה, כי ברגע שהיא נכנסת להיריון נגמרת התסמונת. אבל עדיין הרגשתי מאוד, שמאוד חשוב לדבר על הדברים. והנה אנחנו פה, הרמנו את השרבית, ואני מודה לכל מי שהשתתף מכל הלב. שבוע הפוריות אמנם נגמר, אבל אנחנו לרשותכם כל השנה. תודה רבה מכל הלב. תודה רבה. ובן אדם שצריך להודות לו הכי הרבה פה בכל העסק, זה תמי לונדון. בלעדיה לא יזוז פה שום דבר. אז נא לדעת. באמת תודה רבה לכולם, תודה שהשתתפתם. אם יש שאלות, אתם יכולים להעביר אלינו, ואנחנו נעביר למומחים ש... אני אשתדל לענות. בדיוק, נשתדלו לענות, כי ייקח את הזמן ואנחנו נשתדל, ובאמת היית הרצאה מאלפת ומקסימה, ותודה רבה לאחי. הצלחה לכולם. מאוד נגיש לכולם, וערב טוב לכולם, וכולם שיהיה לכם בהצלחה, ושיהיו הרבה ילדים מקסימים. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה לכולם. ביי ביי, להתראות. ביי ביי.